שלהם. עכשיו, מה זה אומר להיות אלוהים? כולל הכל. ללא שום הסתייגויות, כי תמיד אומרים, כן, הכוונה היא תהיה אלוהים, אבל זה אלוהים של עצמך, אלוהים של העולם. כמו האמת הסובייקטיבית. תמיד אומרים לך, תגלה את האלוהים שבך, או כל מיני, לא, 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 לא. אלוהים הראשון שכולם מדברים עליו, משתחווים עליו, מתפללים עליו, אז נהפוך אותך להיות טרו. כאילו שאתה תראה מישהו משתחווה, אתה תגיד, תראה, הוא משתחווה לי. למרות שהוא לא משתחווה אליי, כי אתה אמרנו שאני האמיתי, לא, הוא משתחווה לשקרי, כי הוא חושב שאלוהים זה שם, ואתה פה. תבין, אבל אם הוא ידע שמשתחווה אליך, אז הוא משתחווה לאמיתי. כן, אבל מצד שני... סתם, אני באתי להגיד, עזוב אותך למי הוא משתחווה. מהצד שלך, כשאלוהים מסתכל על המציאות, הוא אומר, הוא משתחווה אליי. אתה מבחינתך, הוא משתחווה אליך. אבל אם אלוהים... כשאתה תראה עלה נופל ברחוב, תגיד זה לכבודי. כל מה שנברא, לכבודי, יצרתי ואפסיתי, כל לכבודי. אתה תסתכל על העולם דרך העיניים של אלוהים. תחשוב, אתה אלוהים, אבל אתה... לשקר קצת, לא? כאילו... נכון. אם אתה חושב שזה לא נכון, זה לשקר. אבל במקרה זה נכון. מה לעשות? עכשיו, ברור שזה לא הגיוני לך, כי המלך, כי השתגעת. אבל בעיקרון, אם אתה תבין את מה שכתוב פה, אתה תראה שזה האמת. אני יודע שזה נראה לך להגיע. הבן אדם האמיתי... הוא שיקר לעצמו וזה הצליח לו, כאילו... מה? האלוהים האמיתי שכאילו... לא, הוא לא משקר לעצמו. למה הוא משקר לעצמו אלוהים? הוא לא משקר לעצמו בכלום. יש אלוהים בעיניך? אז לא, אין אלוהים. יש מישהו שאחרי שהשמש תזרח בבוקר? אוקיי. אתה, אם היית מישהו הזה, והיית רואה את השמש, מה היית אומר? אני גורם לזרוח, נכון? כן. אנחנו נביא אותך לחוויה הזאת. בכיף. זה רק עניין של הבנה. כן, בשלמות שאין שלמות.